אחרי הכל ניצחנו וככה זה מרגיש לי ואם את לא חושבת אז למה את קרובה ולמה את שואלת על כל מה שכתבתי אם זה בעצם חי בי או סתם שיעבה ושוב מילים לרגע בורחות לי לאוויר רגליים עייפות ולב דופק מהיר ומה אם נתנשק האם זה משהו שאת תזכרי תמיד או תשכחי כשיתרחקו שפתנו לחשוב על זה פתאום נראה כל כך מפחיד ומים נתחבק האם יהיה חסר עוד משהו להגיד או שהכל יהיה כל כך בסדר האם זה לא מה שחיכינו לא תמיד ומים נתרסק וכשאלך ממך האם את תזכרי את כמה שאהבנו כשהגשם התמזג עם הדמעות על הפנים ומים נתנשק ומים נתנשק האם זה משהו שאת תזכרי תמיד או תשכחי כשיתרחקו שפתנו לחשוב על זה פתאום נראה כל כך מפחיד ומים נתחבק האם יהיה חסר עוד משהו להגיד או שהכל יהיה כל כך בסדר האם זה לא מה שחיכינו לא תמיד בייבי!